על פי נתוני משרד החינוך, רק 2% משכבת גיל יעברו את מבחני המיון לאיתור ילדים מחוננים. 98% מהילדים שניגשים למבחנים הללו לא עומדים בקריטריונים שמגדירים ילד כמחונן. בסיכומו של דבר, מתוך 15,000 ילדים שניגשים למבחנים, רק 1,800 ילדים מאובחנים כמחוננים. לפעמים זה ניפוץ של החלום שלהם. במרבית המקרים מדובר בניפוץ של החלום של ההורים שלהם. וכעת אני רוצה לומר שלום לאסנת פיינגולד. שלום לך. שלום. יוזמת ומפתחת של אתר חדש בשם מכונן, שנותן לנו אינדיקציה לשיטתכם לזיהוי מכוננים. קודם כל, למה החלטתם להקים אתר כזה? כי כפי שאת כבר אמרת, בכיתה ב' נערכים מבחנים ארציים לאיתור ילדים מחוננים, ו2% למעשה רק מהילדים עוברים את המבחנים האלה, והשתפתחה בשנים האחרונות התפתחה תעשייה מאוד מאוד גדולה סביב המבחנים של כל מיני מכונים שמציעים קורסי הכנה, ואנחנו בעצם הקמנו את האתר מתוך מטרה לתת אינדיקציה להורים לגבי מה הסיכוי של הילד שלהם לעבור את המבחני איתור. אנחנו מציעים אינדיקטור שהוא מדמה את המבחן איתור מחוננים. הילד עושה את המבחן, והמערכת שלנו בעצם יודעת לנתח את התוצאות ולהצביע מה הסיכוי של הילד לעבור את המבחן. ואנחנו בעצם באים לפני כל הסיפור של המכוני הכנה, ואנחנו אומרים להורים, בואו תקבלו החלטה על סמך באמת ההבנה של המיקום היחסי של היכן נמצא הילד שלכם. אבל איך הם יכולים לעשות את זה? לך יש את המבחנים של משרד החינוך? לי אין את המבחנים של משרד החינוך, לאף אחד בעצם אין את המבחנים של משרד החינוך, אבל אנחנו פיתחנו מבחן בדיוק כמו שכל מכוני הכנה לפסיכומטרי, לדוגמה, יודעים לפתח מבחן שיש לו יכולת חיזוי טובה לגבי ההצלחה של אנשים בפסיכומטרי. אנחנו אותו דבר חברנו לצוות של מומחים ופיתחנו בעצם כלי שנותן מבחן שהוא מאוד מאוד דומה ברמה שלו ובאופי שלו למבחן שבעצם מבוצע בכיתה ב', ויש לנו בסיס נתונים של הרבה מאוד של ילדים שנבחנו אצלנו, ואז כשילד נבחן, ההורים בעצם יכולים לדעת איפה הוא נמצא יחסית לילדים אחרים. כן, אבל לך אין מדגם מייצג של כל הילדים שניגשים לבחינות. לך יש מדגם מייצג רק של הילדים שניגשים לאתר. נכון, לי יש מדגם, קודם כל אין לי מדגם של כל הילדים בארץ, זה ברור. אבל מה שכן, יש לי מדגם של ילדים בקהל הרלוונטי. כלומר, אנחנו פיתחנו את המבחן, ואנחנו כבר כמה שנים מריצים אותו על ילדים רלוונטיים. כלומר, ילדים שעברו את שלב א', ילדים שמותרים בעצם ב-15% העליונים. נתנו להם לעשות את המבחן, אספנו את התוצאות שלהם, והכנסנו את זה בעצם לתוך אתר אינטרנט, כי המטרה שלנו זה לפתח כלי ידידותי ונגיש, שבו אחרי שילד עושה את המבחן, הוא לא מקבל אפילו תוצאה, רק ההורה מקבל אימייל ואומר לו, הילד שלך נמצא בטווח אחוזונים X יחסית לילדים אחרים שבאמת נבחנו אצלנו. יש לנו מאות ילדים שכבר נבחנו, ולכן הורה יכול לדעת אם שווה לו, או שהוא מחליט שהוא רוצה להיכנס ולהשקיע בקורסי הכנה, ולהיכנס למרוץ המטורף של ההכנה למבחני מחוננים, או שהוא אומר, אוקיי, הילד שלי באמת ילד חכם, אבל הסיכוי שלו לעבור את המבחני איתור מחוננים הוא לא מאוד גבוה, ולכן אני מניח לו. לפי בדיקות שאתם עשיתם, אסנת וכולי, עד כמה באמת יש מספר גבוה מאוד של הורים שיש להם מוטיבציה עזה שהילד שלהם יגיע לכיתת מחוננים, הרבה פעמים מוטיבציה הרבה יותר עזה משל הילד עצמו. כן, זה ברור שזה מוטיבציה יותר גדולה משל הילד. הילדים הם סך הכל ילדים קטנים, הם בכיתה ב'. עכשיו, אני יכולה להבין את הרצון של ההורים, זאת אומרת, משרד החינוך משקיע תקציבי עתק בילדים מחוננים, מדובר על עשרות מיליונים של שקלים בשעות טיפוח והעשרה ותכנים שהילדים האלה בעצם מקבלים, תכנים שהם לא מקבלים במערכת החינוך הרגילה. אז את הרצון של ההורים אני יכולה להבין. העניין הוא שבשנים האחרונות התפתחה פה תעשייה מאוד מאוד גדולה של מכוני הכנה וקורסי הכנה ומציעים לומדות, וההורים מתוך רצון שהילד שלהם ייהנה
העוגה התקציבית הגדולה הזאת, הרבה פעמים דוחפים את הילד, מאוד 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 רוצים שהוא יתקבל. עכשיו, אנחנו לא מתערבים בהחלטה, כל הורה יעשה מה שהוא רוצה וזה בסדר גמור. אנחנו בסך הכל באים ואומרים, לפני שאתם מחליטים מה לעשות, בואו תקבלו אינדיקציה. כי הורה שיש לו ילד חכם, הוא יודע שהילד שלו חכם, אבל הוא אף פעם לא יודע איך הוא יחסית לילדים אחרים. אין לו את התמונה הזו. וגם את יודעת, יש המון ילדים מחוננים בהמון תחומים שלאו דווקא מותאמים למבחנים האלה של משרד החינוך. המבחנים האלה מותאמים לסוג מסוים מאוד של מחוננות. זה נכון. בארץ בודקים סוג מאוד מסוים, הוא מוכוון יותר מתמטית, מה שלא קורה בהרבה מדינות. מאוד ריאלי, מאוד מופנה להפיקים ריאליים, פחות מכוננות יצירתית. נכון, אין לי ויכוח איתך, וזה גם משהו שהוא, אלה המבחנים אבל. ואנחנו בסך הכל באים, אנחנו לא מתערבים, לא במבחנים ולא בהחלטה של ההורים, אנחנו רק אומרים, 2% מהילדים בסך הכל מאותרים כילדים מחוננים, 2%. זה אומר שיש חלק לא מבוטל מהילדים, שהם ילדים חכמים, אבל הם לא עוברים את המבחנים. ואנחנו רוצים לתת להורים כלי מסייע, כלי מאבחן, שיבוא וייתן להם תמונת מצב, שישקף להם, מה באמת הסיכוי הריאלי של הילד שלהם לעבור את המבחן. מחונן. וכל אחד יקבל את ההחלטה. מחונן, זה שמו של האתר, מם יוד חט וו נון נון. מחונן. אסנת פייג, מי מחונן? תודה רבה לך על הדברים הללו. העיקר שיהיו מאושרים, זה מה שחשוב בעצם. זה נכון. תודה רבה לך.